להקשיב לעצמי ברוח הגשטלט. איתי יעל זרעוני. בכל יום ראשון ב-12 בצהריים ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים, מה שלומכם? כאן יעל זרעוני. בתוכניתנו להקשיב לעצמי ברוח הגשטלט, והפעם בתוכנית על נושא של ייעוד, של חזון, ואם אני אספיק אז גם נדבר קצת על מטרות. אבל הרקע לבחירה שלי של הנושא זה פשוט בשבועות האחרונים יוצא לי לעבוד עם כמה מטופלים שלי ומתאמנים שלי על חישוב מסלול מחדש, הגדרת כיוון. וזה ככה יצא במקרה שככה כמה אנשים שאני עובדת איתם בדיוק מתמודדים עם השאלה, לאן פניי מועדות? מה אני הולך לעשות? מה אני רוצה לעשות או מה אני רוצה לעשות? ומתוך השאלות האלה עולה הנושא של מה המשמעות שלי? מה מעניין אותי? מה ממלא אותי שמחה שאני קמה או קמה בבוקר? מה אני אעשה גם אם לא ישלמו לי עליו? מה קל לי לעשות ואנשים אחרים מערכים אותי עליו? אז מתוך זה התעניינתי, או אני מתעניינת בנושא של ייעוד ובנושא של חזון, וזה גם התוכנית שלנו היום, וכך נעסוק. אז נושא, מה זה ייעוד? ייעוד זה דבר מאוד חמקמק, קשה קצת לשים עליו את האצבע, כי הוא לא בשדה של הפעולות. הוא לא בשדה של ה... ממנו נובעת העשייה, אבל הגדרת הייעוד היא לא עשייה. זאת אומרת, זה לא, לא... זה מין כוונה כללית של קיום. זה בעצם המשמעות שלי בעולם הזה. מה הביטוי, הביטוי שלי בעולם, של הקול הפנימי שלי, של המהות שלי. מה הקול של הנשמה שלי. מימוש הייעוד תמיד קשור לאנשים אחרים, לנתינה ולהשפעה עליהם. אז... שמתי לב לזה שכשאנשים שאני מכירה לא חיים את הייעוד שלהם, או עושים משהו שהם יודעים לעשות אותו טוב, אבל עדיין הם לא מלאים סיפוק ממנו. אני מכירה איזה איש מחשבים אחד, שהוא ממש ממש טוב במקצוע שלו. הוא עושה את העבודה שלו בצורה מבריקה. הוא מקבל מהסביבה הרבה הערכה. ובסופו של יום, כשהוא מגיע הביתה, הוא שואל את עצמו, רגע, אז מה עשיתי היום? מה הייתה המטרה של העשייה שלי? מה, אני עובד בחברה שמרוויחה כסף? איזה משמעות יש לזה בשבילי? ובגלל שאותו איש שאני מכירה, באמת כסף זה לא הדבר שמניע אותו בחיים, אז הוא עושה את העבודה טוב, והוא חש סיפוק ביומיום, אבל משהו חסר. משהו חסר לו, וקשה לו להגדיר מה. אז השיחה שלנו היום על ייעוד היא שיחה קצת פילוסופית, קצת רחבה, אולי קצת לא מוגדרת. ובכל זאת אני אנסה לחדד מהמעט שאני יודעת גם על החיפוש שלי אחרי הייעוד שלי. שאולי באמת לשאול את השאלה, או לנסות להבין מה הכיוון, מה הכוונה. לגבי אותו איש מחשבים, באמת כשהוא החליט לעשות איזה שינוי קטן, עדיין נשאר בתחום המחשבים, אבל עדיין בחר איזו חברה לעבוד בחברה שהיא עוסקת באיזושהי תרומה לחברה, מחקר רפואי, ציוד רפואי. פתאום הוא קם בבוקר עם תחושה של משמעות, עם תחושה של שמחה, עם תחושה שהוא יודע בדיוק מה הוא עושה, ועדיין הוא עושה את העבודה שלו טוב, ועדיין הוא זוכה להכרה ולהערכה מהסביבה, אבל משהו בחוויה הפנימית שלו השתנה. אז הרבה פעמים אנחנו עושים שינוי קטן, ובכל זאת הולכים בדרך קצת אחרת, אבל עדיין הולכים ברגל ולא נוסעים באוטו, וכבר אנחנו רואים נופים אחרים, וכבר אנחנו מרגישים תחושות אחרות. והחיפוש אחרי הייעוד זה לא משהו שכל בן אדם חווה. יש אנשים שלא מעסיקים את עצמם בשאלות האלה. מי אני? לאן אני הולך? מה המשמעות שלי? מה הזהות שלי? זה לא שאלות שמעסיקות את כל האנשים. גם יש אנשים שהם בתוך קושי מאוד מאוד גדול, ולשאול אותם מה הייעוד שלך זה כמו לשאול פיל איך זה לעוף. זאת אומרת, כדי ששאלת הייעוד תעסיק אותי, אני צריך להיות באיזשהו מקום בחיים של חיפוש כיוון, של איזה תסכול מהקיים, אבל יכולת לראות אופק. מי שנמצא בתוך המערה, מתחת לפני האדמה, בתוך איזה קושי מאוד גדול,
הוא לא בשלב של לחשוב מה הייעוד שלי או בכלל לפגוש את השאלה הזאת. הסיבה שאני מעלה את השאלה הזאת היום, מה הייעוד שלי או מה הייעוד שלך או שלך, של מי שמאזין לתוכנית הזאת, זה לא בהכרח שזה התשובה תבוא מיד. לפעמים עצם שאלת השאלה, הוא מקנה איזושהי התבוננות חדשה למציאות, על הקיום. לכל האנשים יש ייעוד, אבל לא כולם מתעניינים לגלות אותו או לחפש אותו. ובאמת, אמרנו, ייעוד זה שהיא כוונה כללית של הקיום, של המשמעות שלי, של התרומה שלי לעולם. כי ייעוד תמיד קשור לאנשים אחרים. והאופן שבו אדם תופס את התרומה שלו לעולם הוא סובייקטיבי לגמרי. זאת אומרת, יש אדם שיראה בתחום מסוים שליחות ותרומה לכלל, ואילו עבור אדם אחר, אותו תחום הוא חסר משמעות לגמרי. עכשיו, ניתן להגדיר ייעוד בכל תחום בחיים. הורות, עיסוק, זוגיות. בדרך כלל, לכל אדם יש איזה תחום שהוא המרכזי בחייו, שלשם הוא מנתב את האנרגיות שלו, את תשומת הלב שלו. זה נכון שגם זה יכול להשתנות במהלך החיים, אבל בדרך כלל אני מכירה אישה שהייעוד שלה קשור לתחום הילדים שלה. מכירה אישה אחרת שהייעוד שלה הוא בתחום העבודה שלה. זאת אומרת, עיקר האנרגיה שלה, תשומת הלב שלה, מופנית לתחום העבודה. איך מוצאים ייעוד? האם עסקתם בשאלה הזאת? האם הסתקרנתם לדעת מה הייעוד שלכם? אז כדי שאדם יוכל להתחבר למשמעות הקיום שלו ולייעוד שלו, קודם כל, הרבה פעמים צריך להיות לו ניסיון חיים. זאת אומרת, זו שאלה שבדרך כלל לא מעסיקה את בני ה-20, שאני עובדת איתם לפחות, אלא יותר את בני ה-40, שכבר ראו דבר אחד או שניים, כבר אספו ניסיון חיים, כבר שואלים את עצמם, לאן עכשיו? מה עוד אני רוצה לעשות בעולם הזה כדי שירגיש טוב, שירגיש סיפוק, שירגיש שאני ממצא את עצמי? על מנת שזה יקרה, כדי שאני אוכל להתבונן במהלך חיי, אני קודם כל צריך להמריא גבוה גבוה לשמיים, מעל תלאות היומיום, מעל קולו של ההיגיון ומעל הפרקטיקה. מה זה פרקטיקה? פרקטיקה זה איך אני אממש את זה. אנחנו נשאל איך אממש את המטרות שלי, את הכוונה שלי, אבל קודם כל אנחנו עוסקים בחלימה. ייעוד זה איזשהו סוג של חלום. חלום עם כיוון. ייעוד הוא השראה, הוא קריאת כיוון, הוא רעיון בדרגת הפשטה מאוד מאוד גבוהה. וכשהוא מנוסח בצורה מדויקת עבור אדם, הוא מעורר רגשות חיוביים. אז אנחנו עוסקים היום בשאלה כזאת כללית של מה הכיוון שלי, מה הכוונה שלי. ואני רוצה לתת לכם דוגמאות, כדי שיהיה ברור יותר על מה אני מדברת, מה הכוונה שאני אומרת ייעוד. אז אני אתן לכם משפט לדוגמה, שלפחות מה שאני הצלחתי לגלות מתוך הייעוד שלי. אז אני מגדירה את הייעוד שלי לעזור לאנשים, להתחבר יותר טוב לעצמם, ועל ידי כך לשפר את מערכות היחסים שלהם עם הסביבה ועם האנשים הקרובים. אז אם אני רגע אסתכל על הגדרת הייעוד הזאת, של מה יש בה בעצם, יש בה עשייה שלי, מול אנשים אחרים, וגם מה הם יקבלו מזה, כן? מה יצא מזה? משפור מערכות יחסים, יחיו יותר טוב, יהיו יותר מאושרים. ואז כמובן, האושר שלהם, וגם מימוש הייעוד שלי, ישפיע על האושר שלי. אז מה הסיבה שבחרתי את הייעוד הזה ולא אחר? קודם כל, ייעוד זה דבר שמתגבש. גיליתי מה מעניין אותי לעשות, ומה פחות מעניין. מה נותן לי חוויה של משמעות. ומה שכשאני עושה אותו, יש לי מין קליק פנימי כזה של הנה עשיתי דבר שהוא בעיניי ממש ממש משמעותי. אז אלה הם הסימנים שלי, סימני הדרך שלי לדעת שאני בכיוון הנכון של הייעוד שלי. הרבה פעמים ייעוד נוצר מתוך כאב, או מתוך צורך. זאת אומרת, לכל אחד מאיתנו יש נסיבות חיים ייחודיות והתנסויות שאנחנו עוברים. וזה אבני הבסיס גם לפיתוח האישיות שלנו וגם לדברים שנרצה לספק לעצמנו. אנחנו, כל אחד מאיתנו מחפש איזושהי מהות, שאם אנחנו נכניס אותה לחיים שלנו, היא תענה על הצורך הבסיסי והמרכזי שלא יתמלא בילדות, או שיש לנו איזה קושי איתו.
את המהות הזאת אני ארצה לממש בעולם ובסביבה שלו. אתן לכם כמה דוגמאות מאנשים שאני מכירה. לדוגמה, מישהו שחיפש אישורים לקיומו מבעלי סמכות, אם זה מהורים, אם זה ממורים, אם זה מהסביבה, ייתכן, והייעוד שלו יהיה, לעזור לאחרים לעבוד עם בעלי סמכות גדולים, כמו למשל ארגונים, לדוגמה. או מישהו שחווה בילדותו מצב כלכלי גרוע בבית הוריו, וחוויה של חוסר ביטחון כללי, ייתכן ויבחר בייעוד של לעזור לאחרים לנהל טוב יותר את כלכלת הבית והמשפחה שלהם. זאת אומרת, הדבר הזה שאני רוצה לממש, העשייה שלי בעולם שמשפיעה לטובה על אנשים אחרים, הרבה פעמים העובדה שבחרתי את זה ולא אחר, היא בגלל שזה הדבר שהיה חסר לי, זה הדבר שהיה לי קשה, זה הדבר שאיתו חוויתי שאני הכי הכי רוצה בעצם לתת אותו לעצמי. גם אני, כשאני עוזרת לאחרים להתחבר לעצמם, ומתוקף כך לשפר את מערכות היחסים שלהם, בעצם זה גם הרצון שלי כלפי עצמי, להתחבר לעצמי עוד ועוד, ומתוך זה לשפר עוד מערכות היחסים שלי. אז עצם העובדה שאני נמצאת במין חוויה של עשייה מתמדת, של חיבור לעצמי, זה כל הזמן משתנה, כל הזמן מתהווה, אז יש לי גם ככה יכולת לחיות את הייעוד שלי ביומיום שלי, בעשייה שלי, וגם לתת לעצמי את הצורך שאני זקוקה לו. אז הרבה פעמים ייעוד נוצר מתוך איזשהו צורך מאוד מאוד גדול, שאני מספק, נותת אותו לאחרים, ועל ידי כך אני גם מקבלת אותו בעצמי. מתי קשה להתחבר לייעוד? אז אני קצת ציינתי את זה בתחילת השיחה. אבל ייעוד זה רמת הפשטה מאוד מאוד גבוהה. אנשים שחיים בחוויית חיים של הישרדות, יהיה להם קשה להפליג לרמת ההגשמה העצמית. עכשיו, לחיות חיים בחוויית הישרדות, זה לא תמיד משהו שקשור למצב כלכלי מבחוץ, או סביבה יכולה לראות. לפעמים אדם מבחוץ יכול לראות מצליח, מטופח, מטוקטק, שיש לו הרבה כסף בבנק, שהוא חי חיים נוחים. אבל החוויה הפנימית והאישית של אדם תהיה פשוט הפוכה. הוא יחווה שמה שהוא עושה, הוא פשוט חייב לעשות, ואם הוא לא יעשה, הוא לא ישרוד. ולכן, כשלאדם יש חוויה פנימית כזאת של הישרדות, אז, ואני אומרת לו, מה הייעוד שלך? הוא בכלל לא מבין את השאלה. כי באמת, אני שורד עכשיו, אני חייב לעשות את זה, אחרת אני לא אשרוד. מה את מדברת איתי על ייעוד עכשיו? אז לכן, בשביל להיות מסוגל להתבונן לרמת הייעוד, רמת הייעוד קשורה למה אני רוצה. מה אני רוצה לעשות? מה הצורך שלי? זה מין משהו שאנשי הצריך, או אנשים שמנועלים הרבה עם, עם מה שצריך, או מה שחייבים, מאוד לא רגילים לשאול את השאלה הזאת. עוד נקודה, שכשנמצאים בעומס משימות בלתי פוסק, ממש חוויה שכל הזמן של עשייה ועשייה ועשייה ועשייה, מאוד קשה להתרומם מעל הרמה של העשייה, לרמה של התבוננות כזאת כללית, כי בשביל לקלוט מהייעוד שלי, אני צריך להיות באיזה מצב של, של תשומת לב, לשים לב למשמעות של, של מה אני עושה, להיות במצב של התבוננות. עכשיו, כשיש לי עומס משימות, משימה רודפת משימה, יש לי מין גם עייפות ואולי גם עומס רגשי. עכשיו, כדי למצוא ייעוד, צריך למצוא איזושהי אתנחתה מהקיום היומיומי, או לראות דברים ממבט על או ממבט מהצד, וקשה לעשות זאת כשהראש טרוד באלף עניינים דחופים. יש אנשים שעבורם מציאת הייעוד מסוכנת מדי. הפחד משינוי גדול כל כך ומשתק. כל שינוי בשגרה מאיים מדי. זאת אומרת, אני רוצה לעשות את מה שאני רגיל, או אני פשוט מפחד לדעת שאולי מה שאני עושה זה בכלל לא מה ש... לא הצורך הפנימי שלי. כן, אני עובדת עכשיו בבנק 20 שנה, נגיד. אני מכירה מישהי כזאת. היא קמה בבוקר, היא לא כל כך אוהבת את העבודה שלה, היא מין כזה הולכת כי היא צריך, וכי זה נוח, וזאת משכורת בטוחה. ואם אני אשאל אותה מה הייעוד שלך, אז היא בכלל לא תרצה להתבונן בשאלה הזאת, או להתעניין בשאלה הזאת. היא אומרת, עזבי אותי יעל, תני לי להמשיך
עם מה שאני רגילה, זה בטוח לי, זה ברור לי, זה מוכר לי. אני לא רוצה להתעסק בשאלות שיפתחו את הראש שלי לכיוונים חדשים. לכן, כפי שציינתי בתחילת דבריי, שאלת הייעוד זה לא משהו שכל אחד עוסק בו, או שמגיע לעיסוק הזה. הרבה פעמים פשוט אנשים בפרשת דרכים, אנשים שמתוסכלים מהיומיום שלהם, ואנשים שבשלים לשינוי. איך מזהים ייעוד? איך מוצאים ייעוד? אז קצת אמרתי את זה קודם, אני אגיד את השאלות בצורה מרוכזת. אני מזמינה אתכם לשאול את השאלות האלה, ועצם החשיבות הוא פשוט בשאלת השאלה. אז השאלות הן כאלה. מהי משמעות הקיום שלי? שאלה מאוד מאוד גדולה. לשמה אני קיים? מה? ושאלה שנייה, זה מה נותן לי משמעות ביומיום שלי? זאת אומרת, איזה עשייה אני עושה שגורם לי לחוויה של משמעות, שהנה עשיתי משהו שהוא בעיניי משמעותי. עכשיו, מה זה אומר משמעותי? משהו שיש לי עבורו תחושה טובה, בשבילו שאני עושה אותו, יש לי תחושה טובה. משהו שממלא אותי באיזה סוג של אושר, רגעים קטנים של אושר. משהו שאני שמחה שאני עושה, מין שמחה כזאת, מין חדווה קיומית כזאת, שהנה אני עושה את זה וזה טוב לי. דבר נוסף זה להסתכל, נגיד בחרתי את הפעולות שאני עושה. אז איזה פעולות מתוך היומיום שלי עבורה הן משמעותיים לי, משמעותיות לי. ממה אני שמח בחיים שלי? כן, מה משמח אותי? מה החלום שלי? וממה אני מקבל הערכה מהסביבה שהולך לי בקלות, וזה מין משהו כזה שאני קל לי לעשות אותו. עכשיו, כל השאלות האלה הם יכולות להיות סימני דרך. הן ממש מחברות אותנו לאיזשהו כיוון, כיוון כללי, שהרבה פעמים לוקח ללטש אותו איזשהו זמן, כן? כי שיתפתי אתכם בייעוד שלי, אבל זה לא משהו שהתגבש בי ביום אחד. לקח שנים עד שהבנתי שזה הדבר שמעניין אותי לעשות. וגישת הגשטלט שבה אני עוסקת, עונה לי בדיוק על הצורך הזה. כי גישת הגשטלט, בגישת הגשטלט אנחנו מלמדים אדם להיות יותר, לשים לב לעצמו, להיות בקשר עם כל הרבדים שלו, להיות מחובר לעצמו, וזה משפיע על כל החיים בצורה מאוד מאוד משמעותית, על מערכות היחסים, על היכולת שלו לבחור עבורו נכון, על החוויה הכללית של סיפוק ושמחה מהקיום הפשוט מהיומיום. אז באמת, זו הסיבה שבכל הדברים שלמדתי, אני מוצאת בגישת הגשטלט את הבית האישי והמקצועי שלי. הרבה פעמים אני אוהבת לשאול את השאלה, ודמיינו את זה. דמיינו שהיה לכם את כל המשאבים שהייתם יכולים לחלום עליהם. המון המון כסף בבנק, בית במקום נהדר, ממש כל משאב חיצוני שהייתם רוצים ופנימי יש לכם. ממש הכל. החיים שלכם זה חיי חלום, חיים מושלמים. ואז אתם קמים בבוקר. מה אתם עושים? איך אתם חיים? איך נראים החיים שלכם כשיש לכם חיים שיש בהם הכל, את כל המשאבים? האם אתם קמים והולכים, נמצאים פשוט בחוץ בשמש ושוכבים על כיסא נוח? איזה דברים אתם אוהבים לעשות ואתם פשוט עושים? האם אתם מתבטלים? את מי אתם פוגשים? פשוט איך נראים החיים שלכם? וכשאדם מדמיין את השאלה הזאת, שנגיד יש לי את כל הכסף בעולם שאני רוצה, אין לי שום דאגות משום סוג, אני בריא, יש לי מערכות יחסים טובות, אז איך נראים החיים שלי? מה אני עושה שאני קם בבוקר? איך אני מבלה את היום? איך אני מרגיש? מה מעניין אותי? מה אני לא רוצה יותר בחיים שלי? כשאדם מצליח לדמיין את עצמו, אז באמת אנחנו יכולים לדייק ולזהות של מה הדברים שמעסיקים אותו ומעניינים אותו, גם כשהוא לא חייב לעשות אותם, אלא רק כשהוא רוצה. כשאני מנסה לחשוב על השאלה הזאת בהקשר שלי, אני מגלה שהחיים שלי
גם אם היה לי המון המון כסף בבנק, יהיו די דומים לחיים שלי עכשיו. זה משמח אותי שאני כבר אחרי שנים של חיפוש, של דיוק, של מה באמת מעניין אותי, אז אני במקום הנכון. אז תחשבו על זה. איך היו נראים החיים שלכם? המון המון כסף בבנק, בית יפה, מערכות יחסים נהדרות, אין לכם שום סיבה לקום בבוקר. ובכל זאת, מה מניע אתכם? אז אם אני אסכם את הפרק הזה של הייעוד, שהוא באמת שאלה מאוד ראשונה, עוד לפני החזון, עוד לפני המטרות, עוד לפני מה אני אעשה, עוד לפני איך אני אממש ואיזה צעדים פרקטיים אני אעשה, זה דבר ראשון, זה איזה מהות אני רוצה להכניס לחיי. מה המשמעותי בשבילי? זאת שאלה מאוד מאוד מופשטת, ואנחנו לאט לאט נרד בדרגות ההפשטה, ככה, אחרי השיר הקרוב שלנו, ונדבר על הצעדים הפרקטיים יותר, של איך אני מממש את הייעוד שלי, והופך אותו לחזון, והופך אותו אחר כך למטרות. אבל דבר ראשון, באמת לבדוק, זה מה הדברים שמשמחים אותי ומשמעותיים, ומהם אני מרגיש סיפוק, והם קשורים לעשייה מול אחרים, קשורים לסביבה גם. את צורך שלי, שכשאני נותן אותו לאחרים, אני מתמלא גם כן. אז תחשבו על זה, ואני רוצה להשמיע לכם, הייתה פעם איזו תוכנית שהייתי צעירה, אני חושבת שהמנחה היה אומר, ומה מזכיר לכם הקול הבא? אז מה מזכיר לכם הקול הבא? זוהי זכותו הטבעית של עם היהודי, להיות ככל עם ועם, עומד ברשות עצמו, במדינתו הריבונית, אשר תפתח לרווחה את שערי המולדת לכל יהודי, ותעניק לעם היהודי מעמד של אומה שוות זכויות בתוך העמים. אז זה כמובן עוד ממשיך, זאת רק הייתה התחלה. אני התרגשתי. זיהיתם מי זה היה? זה היה בן גוריון בחזת מגילת העצמאות. וראיתי את הקטע ביוטיוב שקשור לזה, המון אנשים והתכנסות גדולה והתרגשות גדולה והמוני אנשים, והוא ככה עומד ומכריז בקול בוטח. ואני חושבת לעצמי, איך הוא יכל, איך הוא ידע, איך הוא היה מסוגל להכריז כזאת הכרזה בזמנים של הבריטים בארץ ובלגן שלם, וואו, איזה שאר רוח יש לאדם הזה, או ליכולת הזאת של להכריז על הכרזה כזאת של בית לעם היהודי בארץ ישראל. אז היום אנחנו בתוכנית במין שיחה כזאת שהיא ככה רחבה ומתחילה מייעוד וממשיכה בחזון. ואני עוברת, עושה מין מעבר כזה מייעוד לחזון, ואני רוצה להקריא לכם קטע משיר קטן. פתאום קם אדם בבוקר, ומרגיש כי הוא עם, ומתחיל ללכת. ולכל הנפגש בדרכו, קוראו שלום. דגנים עולים מול פניו, מבין חריצי המדרכת, וניחוחות לראשו מדיפים עצי הזדרכת. הטללים רוססים וערים ריבו קרניים, הם יולידו חופת שמש לכלולותיו. וואו, בואו נשמע. שלמה ארצי, שיר בבוקר בבוקר, או פתאום קם אדם, בבקשה. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת. וכל הנפגש בדרכו קורא הוא שלום. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם. וניחוחות לראשו מעדיפים עצי הזדרכת. הכללים רוססים והרים ריבו קרניים,
השמש לכלול לו אותה. למות משתחוות המלחמות הפעים להוד אלף שנים לפקות במסתרים אלף שנים צעירות לפניו כפלט צונן כשירו יגענב יתרוק גם אדם בבוקר ומרגיש כי הוא עם ומתחיל חזרנו, כאן יעל זרעוני, בתוכניתנו להקשיב לעצמי ברוח הגשטלט, והטלפון באולפן הוא 03-503-4902. אם יש לכם שאלה, שיתוף, משהו שאתם רוצים להגיד, אז אנחנו כאן, אני כאן, ונשמח לשמוע אתכם. אתם מוזמנים להתקשר, 03-503-4902. אנחנו עוסקים בתוכנית היום בנושא של ייעוד ובנושא של חזון. ואמר ג'ון קנדי פעם, הטרגדיה היא לא שאנחנו מתים, אלא שמשהו מת אצלנו במהלך החיים. אז אנחנו רוצים להימנע מזה, שמשהו ימות אצלנו במהלך החיים. ולכן יש יש מין טרנד כזה, למצוא את הייעוד, למצוא את התשוקה, למצוא את החזון. זה חלק מהתקופה, חלק מהתקופה של לחיות בהגשמה עצמית, או ברובד ההגשמה עצמית, ופחות בהישרדות. אני לא יודעת כמה ההורים שלי יסיקו את עצמם במה הייעוד ומה החזון שלהם, הם יותר עסקו בלהביא לחם לילדים, לחיות, להתפרנס, לשרוד את הקיום. ובדור שלנו, שבו יש יותר משאבים, לפחות משאבים חומריים, אז יש יותר הזדמנות לשאול שאלות ככה יותר כלליות, פילוסופיות, שקשורות לרובד של הגשמה עצמית. האמת שאחד האנשים שאני משתאה עוד על היכולת שלהם, והם מאוד מפורסמים בחזון שלהם, אמר האיש הבא, אמר בנימין זאב הרצל, חלום ומעשה אינם שונים כל כך כפי שנוטים לחשוב. כי כל מעשה בני האדם בחלום, יסודם וגם אחריתם, חלום היא. ואילו אם לא תרצו, הרי כל אשר סיפרתי לכם, אגדה הוא ואגדה יוסיף להיות. זה כתב בנימין זאב הרצל בספר שלו אלטנוילנד. אז אנחנו היום התחלנו במשהו מאוד מאוד רחב, מופשט, שקוראים לו ייעוד, של כוונה כללית של קיום. ונרד מדרגה אחת לכיוון כדור הארץ ברמת הפשטה קצת יותר שמשלבת השראה ומעשה, ונעסוק בחזון. חזון זה בעצם תמונת המצב המיטבית והאפשרית של אדם. זאת אומרת, קודם, כשדיברתי על ייעוד, הזמנתי אתכם לחלום כאילו הכל ברשותכם, כל המשאבים ואפשרויות ברשותכם. ובחזון אנחנו בודקים מה אפשרי. מה אפשרי? זאת אומרת, יש לי כבר משאבים מוגבלים.
לא הכל אפשרי, בכל זאת אני לא אין לי את כל הכסף שבעולם, ואין לי את כל מה שהייתי רוצה, ואולי גם בריאות לא משהו, אבל מתוך האפשרויות, מה אפשרי ומה תמונת המצב המיטבית שאני יכולה לאפשר לעצמי. עכשיו, למה כדאי להגדיר חזון? כדאי להגדיר חזון, כי חזון אישי יוצר מוטיבציה פנימית חזקה. להתגברות על פחדים ומכשולים חיצוניים ופנימיים. זה בעצם הזדמנות בשבילנו לוותר על דפוסים ישנים ולהשיג את החיים שאנחנו רוצים. ואני אסביר יותר. החיים סוחבים אותנו לכל מיני מקומות. באמת יש כל מיני דברים שלא תלויים בנו. תוכניות שלא תכננו, חלומות שלא חלמנו, אילוצים שלא רצינו. ובכל זאת, מה קורה לנו כשכל המציאות הזאת נמצאת מסביבה? אנחנו חיים אותה הרי כל הזמן. הרי לא כל הזמן חיה את החלומות שלי. אז איך מתנהלים בתוך הקיום הקאוטי הזה? אז הרבה פעמים הדרך היא להגדיר חזון. עכשיו, להגדיר חזון, שוב, זה באמת איך הייתי רוצה לחיות. מה עושה לי טוב? מה ברמת המעשים, כן? זה כבר ברמה הפרקטית. זאת אומרת, יש בחזון גם פשטות, זאת אומרת, כל אחד יכול להבין, זה יש ברור מה אני עושה, ויש גם השראה. זאת אומרת, חזון טוב משלב את שניהם. וכדי להגדיר חזון, אני יכולה להגדיר אותו כמובן בכל תחום. בתחום של הורות, בתחום של זוגיות, בתחום של עבודה, בתחום של חיי פנאי, בכל תחום. והגדרת החזון, כדי להגדיר את החזון, אני צריכה לדעת כמה דברים. אחד, אני צריכה להכיר את הערכים שלי. זאת אומרת, מה חשוב לי בחיים? או מה חשוב לי בתחום הספציפי הזה? מה חשוב לי בזוגיות שלי? מה חשוב לי בתחום העבודה שלי? מה חשוב לי בקשר עם הילדים? אלה הערכים. הערכים זה מין אבני יסוד שלי, של כל אדם, והם מאוד מאוד אישיים. ודבר שני, אני צריכה לדעת מה אני רוצה להשיג. זאת אומרת, אני ממש יכולה לדמיין את מערכת היחסים הנפלאה שיש לי עם הילדים שלי, עכשיו ובעתיד. אני יודעת מה חשוב לי, ואז אני יכולה מתוך החומרי גלם האלה לבנות לעצמי את החזון. זאת אומרת, יש לנו איזושהי עבודת הכנה לעשות, והרבה פעמים עיסוק בשאלה אחת מוביל ותורם לשאלה השנייה. זאת אומרת, אם אני עוסקת במה... איך אני רוצה לחיות, או מה חשוב לי, מה החיים המטביים שלי, וגם באותה הזדמנות מגדירה את הערכים שלי, קל לי להגדיר את הערכים שלי, מתוך הערכים לצאת לחזון, מתוך החזון לצאת לערכים, זה מין אוסף של חומרי גלם, שכדאי שיהיו לנו, ומהם אנחנו נבנה, אחרי זה את תוכנית הפעולה, את העשייה היומיומית שלנו, את הגדרת המטרות, את היעדים, את אבני היסוד שאותם אנחנו רוצים לצקת לתוך היומיום שלנו. אז לפני שנעסוק בחזון, אנחנו נשמע עוד שיר, שירים עד כאן של להקת חופים. בבקשה. עד כאן שיר שלו ושל נתן יונתן, בבקשה. והחול הגיע
צהריים טובים, כאן יעל זרעוני, בתוכניתנו להקשיב לעצמי ברוח הגשטלט. אנחנו עוסקים היום בנושא של ייעוד ושל חזון. דיברנו קודם על ייעוד ועכשיו אנחנו עוסקים קצת בחזון. הטלפון באולפן הוא 03-503-4902. מי שרוצה מוזמן להתקשר ולשוחח איתנו איתי. ושמתי לכם את השיר שירים עד כאן, כי באמת בלהגדיר חזון יש גם איזושהי אמירה של מה אני לא רוצה שיהיה בחיים שלי. נכון שכשכבר אני כותבת את החזון שלי, אני כותבת תמונת מצב מיטבית, אופטימית, בזמן הווה וגם מפורטת. זאת אומרת, אני יכולה להגיד בשנת 2017, אני הבעלים של בית ספר גדול לגשטלט, ויש לי הרבה תלמידים, והתלמידים שלי יש להם גם מעגלי השפעה רחבים. ואני במערכות יחסים מספקות, ואני בקשר טוב עם ילדים, ואני ממש לפרט, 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 כי ככל שחזון כתוב בצורה מפורטת, בזמן הווה, וקולט, וכולל בתוכו את המילים בנוסחות בצורה חיובית, והחזון הוא חי, ואני יכולה לדמיין אותו, ולהרגיש אותו בכל החושים, כן, לא מספיק שזה יהיה כתוב. הרעיון הוא לכתוב תמונה, או לכתוב משהו שמלהיב אותי. משהו שכשאני קוראת אותו, הוא ממלא אותי ברגשות של שמחה, ברגשות של סיפוק, שהוא צבעוני. ככל שזה ככה, אז המוטיבציה שלנו לפעול תהיה גדולה יותר, וגם ברגעים קשים, זה יהיה כמו מין איזה, כמו שיש בשדות התעופה, מין מגדל פיקוח, או שיש בים מין איזה מין איזה משהו שאני יודעת להתכוונן, מגדלור כזה, ואני יודעת להתכוונן, ואני יודעת, אוקיי, הנה שם הכניסה לנמל. אז ברגעים קשים, החזון שלי, אני זוכרת אותו, הוא ממלא אותי, ואני יודעת שאני יודעת לאן אני הולכת, לאיזה כיוון. ובאמת, יש אנשים שכשמתחילים לעבוד על ייעוד ועל חזון, עולה הפחד שלהם. וכשעולה הפחד, זה טבעי שהוא יעלה. זאת הזדמנות מצוינת. כי בכל הגדרת מצב אופטימלי, תמיד פחד יעלה. ומה אם אני לא יכול? ומה אם אין לי את היכולת? ומה אם זה לא יקרה? ומה אם אני לא מסוגל? וכשעולה הפחד, זה בדיוק הזדמנות לפגוש אותו. להגיד לו, שלום פחד. אני שמחה שאתה פה, בוא נשמע מה יש לך לומר. כי בתוך הפחד מסתתר עוד צורך, צורך שלי להגן על עצמי, צורך לביטחון, כל אחד והצורך שלו. כשאני עושה עבודה עם אנשים על ייעוד או על חזון ועולה פחד, אנחנו בהחלט נותנים לו מקום. זה בהחלט חלק מהמציאות שלנו. וגם כשאני אחיה את המציאות המיטבית שלי בעתיד, אז תמיד גם שם יהיה פחד. הוא פשוט, אני לא כותבת אותו, אבל הוא שם כי זה חלק מהחיים. פחד זה משהו שהוא חלק מהחיים. עכשיו, באמת אפשר להגדיר חזון שיכיל כמה תחומי חיים יחד, או חזון לכל אחד מתחומי החיים בנפרד.
חזון עונה על השאלה מה אני עושה ולמה לעשות את מה שאני עושה. עכשיו, כדאי שחזון לא יהיה עם מספרים, אבל בהחלט יהיה עם איזושהי הגדרה של כמות. למשל, חברת הרכב פורד הגדירה לעצמה חזון להביא מכונית לכל בית באמריקה. כן, יש פה איזה אלמנט של כמות, כל בית זה באמת מצייר איזושהי כמות, אבל זה עדיין בגדר חזון. זאת אומרת, חזון כדאי שיכלול את היעדים באיזושהי הסבר, אבל לא ממש בצורה מספרית, כדי שזה יהיה עדיין פתוח ולא מאוד מאוד מוגדר, כי אז זה כבר לא יהיה חזון, זה יהיה מטרות ויעדים. למשל, אם אני אחזור רגע לדוגמה שלי, אז אם באופן אישי הייעוד שלי הוא לעזור לאנשים לתקשר עם עצמם, להיות בקשר עם עצמם, ועל ידי זה לשפר את מערכות היחסים שלהם ולחיות טוב יותר עם סביבתם ועם עצמם, אז החזון שלי הוא ממש פרקטי, להנגיש או להביא את גישת הגשטלט לכל איש מקצוע ולהרבה בתים בישראל, פה לא הגדרתי בדיוק כמה, אבל הרבה, כדי שכל אחד יוכל להשתמש בעקרונות הגשטלט, להכניס אותה לחיים שלו, לעבודה המקצועית שלו. כי אני חושבת שגישת הגשטלט היא באמת עוזרת לשפר את איכות החיים. אז להנגיש, להפיץ ולהכיר שגישת הגשטלט תהיה אמצעי לאנשים כדי לחיות יותר טוב עם עצמם, יותר מסופקים, עם בחירות יותר טובות, עם מטרות שהם יותר שמחים מהם. זה החזון. ואת זה אפשר לפרוט להמון המון מטרות. ליעדים כמותיים. זאת אומרת, מתוך החזון, אז יוצאים, אפשר להגדיר איך זה מטרות ויעדים. אתן לכם דוגמה לעוד סוגים של חזונות. למשל, אחת מהעיריות בארץ הגדירה ככה. עיריית תפעל כארגון הרואה את תושביו כלקוח מועדף ואת עובדיו כמשאב האנושי החשוב ביותר. ואז מפרטים. העירייה תשאף ליצירת סביבה עירונית איכותית על ידי מימוש הערכים של יושר ואמינות, אחריות ואדיבות, מקצוענות ומצוינות, סבלנות, סובלנות וכבוד הדדי. אוקיי, זאת אומרת ממש פירוט של ערכים וממש תושבים הם לקוח, עובדים כמשאב אנושי, זאת אומרת יש פה הסתכלות על הסביבה, כן? הארגון עצמו, העירייה היא ממש ארגון שהוא פועל ותורם למען הסביבה, מתוך הדגש על הערכים החשובים לאותה עירייה. אוקיי? זאת אומרת, חזון משלב את שניהם. או למשל, אחד הבנקים הגדיר חזון בתור להנהיג בנקאות יוזמת וחדשנית עבור הלקוח. אוקיי? יש פה ערכים. יש פה מנהיגות, יוזמה, חדשנות ועבור הלקוח. חזון, שוב, אני מגדירה עבור הסביבה. וכאן אז יש פירוט, יש אחרי זה עוד פסקה שמפרטת בדיוק מה אותו בנק רוצה לעשות, ואיזה ערכים יש בו, ומקום בו יוכלו למצוא את המענה הטוב והמתאים ביותר לצרכיהם הפיננסיים, מה שבצורה יותר מפורטת. זאת אומרת, אנחנו גם מגדירים תמונה מיטבית, אופטימלית, בזמן הווה, גם משלבים את הערכים שלנו, וגם כותבים איך אנחנו תורמים לסביבה, כי אדם לא חי בתוך עצמו, ובאמת הרבה פעמים אנשים מוצאים את המשמעות שלהם מול הסביבה. כן? בזה שזה הם עונים לסביבה לצורך שהם זקוקים לו, או שמעניין אותם לענות עליו, וזאת המשמעות. אוסקר ויילד אמר שלחיות הוא אחד הדברים הנדירים ביותר. רוב האנשים רק קיימים. אז אנחנו בתוכנית הזאת מתעניינים בלחיות. ועסקתי בעיקר בייעוד ובחזון, אבל מתוך שני הדברים האלה אנחנו גם מגדירים מטרות ויעדים. אני אתן קצת טיפים לגבי איך מגדירים מטרות ויעדים. קודם כל, המטרות ויעדים חייבים להיות משהו שאתם באופן אישי רוצים מאוד. המטרות והיעדים צריכים לכוון למקום גבוה יותר מזה שכבר הגעתם אליו. והן צריכות להיות סבירות, מציאותיות, הגיוניות, ספציפיות, ברות השגה ומוגדרות בזמן.
כן, יש פה המון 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 מרכיבים כדי להגדיר מטרות טובות. אז יש מספר מרכיבים. ואני חוזרת. זמן הווה, מציאותי, בר השגה ומוגדר בזמן, עם כמויות גם. אוקיי? אם אני רוצה להשיג, עכשיו, אם ניקח את החזון שהגדרתי קודם, אני אומרת, אני אגיש את תחום הגשטלט, שכל איש מקצוע שעובד עם אנשים, בוא נלך על זה, יכיר את תחום הגשטלט. אז עכשיו אני צריכה מזה לפרוט מטרות, מה אני עושה, כדי שכל זה יקרה. אני הולך לפתוח איקס קורסים בשנה, לעשות כך פרסומים, לכתוב כך וכך מאמרים. זאת אומרת, מתוך החזון הגדול הזה, תיווצר תוכנית פעולה. ואז ברור מה הכיוון ולאן הולכים. עכשיו, אתם זוכרים שכל תוכנית היא בסיס לשינויים. והרבה פעמים המטרות שלי אולי לא התגשמו במלואן. אבל כשיש לי חזון, שזה כיוון כללי, וכשיש לי מעל כל זה ייעוד, אז אני יכולה את הייעוד שלי לממש בדרכים שונות, אוקיי? אני בחרתי תחום הגשטלט, אבל אותו ייעוד בדיוק, בן אדם אחר יבחר משהו אחר. אז אני משאירה אתכם עם שאלות פתוחות, של תבדקו מה הדבר שהכי אתם טובים, אוהבים, מספק אתכם, מענה אתכם, ובגיל דמיינו את המין שאלה כזאת, אולי קצת, דמיינו את היום ההולדת 85 שלכם, אחרי שחייתם חיים נפלאים, ממשתם את הפוטנציאל שלכם באופן מלא. איך מברכים אתכם? מה, חייתם חיים שלמים? מה היה חשוב לכם שיהיה בברכה הזאת? מה היה חשוב לכם שעשיתם? אנחנו עומדים לסיים עוד מעט, וברוח היום הולדת 85 שלכם, אני מזמינה אתכם, תכף אנחנו נשמע שיר סיום, אבל אפשר תמיד ליצור איתי קשר. הטלפון האישי שלי הוא 052-81-345-91. יעל זרעוני. מוזמנים לכתוב, לשתף, להתקשר לתוכנית הבאה. ולסיום סיום אנחנו נשמע את השיר של שלמה ארצי, תתארו לכם. תתארו לכם, שיהיה לכם שבוע כיף, נעים וקל. בבקשה. פחות עצוב ממשהו ככה ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים ומלגגות הכוכבים והזמן עובר בלי פחד ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן תתארו לכם קצת אושר כי הוא כל כך כל כך נדיר כאן עיר מגניבה בתוך החושך ושנינו בשמיכה והיא מלטפת אותי ואומרת לי מחר יקרה מה שרצית והיא לאט השתקפויות של עצם ושמחה תתארו לכם באמצע יום יפה שמיים עליכם אהבה איתכם כן ככה זה קרה לפתע היא אמרה אני עוד זוכר אותה כמו בסערה תתארו לכם אותי נופל לתוך זאת ערה תתארו לכם עולם פשוט חדר ללילה בית בגשם רחות עצים לאים בטות ושנינו שיקורים אם ניפרד אני אמות היא לוחשת וגועשת תתארו לכם עוד הזדמנות לחזור פתאום לנעורים תתארו
תארו לכם את החיים זזים אחורה וקדימה מה שחסר שום מתמלא מה שהיה פתאום ישנו ואני מביט לתוך עיניה ונגנף בכוח פנימה תתארו לכם אותנו מגשימים את כל החלומות תתארו לכם באמצע יום יפה שמיים עליכם הערבה איתכם כן ככה זה קרה לפתע היא אמרה אני עוד זוכר אותה כמו בסערה תתארו לכם מותי נופל לתוך זרות הרע תתארו לכם עולם יפה פחות עצוב ממשהו ככה ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים תתארו לכם עולם יפה בתוך החושך עולם פשוט תתארו לכם קצת חושך